טוב, בוקר טוב לכולם. ביקשו ממני לעשות היום הדרכה עסקית בנושא שנקרא הנותן מקבל. אוקיי, אז מי שלמד בבית ספר פיזיקה, יודעים מה החוק השלישי בפיזיקה? אף אחד לא יודע? פעולת תוכנה. תודה רבה. זה אומר דבר כזה, אם אני עכשיו מפעיל לחץ על הקיר, הקיר מחזיר לי באותו לחץ שאני, אם אני נלחץ מאוד חזק ואני אצליח, אבל זה העניין. זה בעצם החוק השלישי בפיזיקה, זה גם חוק שלישי ביקום. מה שאני נותן, אני מקבל באותה מידה. אז אם יש פה בעלי מקצוע, למה באנו ל-B&I? למה באנו ל-B&I, קובי? זאת עסקים וגם ללמוד. כסף וללמוד. אז אנחנו היום נלמד איך עושים את זה. אנחנו נמצאים פה ב-B&I בשביל בעצם לתרום לכל אחד שנמצא פה. זאת אומרת שאם יש לנו את עדי, אנחנו ניתן ממנה אפילו משהו למשפחה, ואם לא ניתן לה משהו למשפחה, אנחנו נמליץ עליה. ואם יש לי את רני, אז אני יכול לעשות טיפול שיניים במקום אחר, אבל אני אלך אליו, וכמו עשיתי את זה אצלו, ואמרתי לו, בוא, אני רוצה שיהיה לך טוב. אנחנו נצרוך את השירותים של כל אחד ממי שנמצא פה, אם יש לנו צורך. אם אין לנו צורך, מה אנחנו נעשה? נמליץ. כי מה למדנו מקודם? אפשר גם וגם. מה למדנו מקודם? מי שנותן? מקבל. אותו דבר. עכשיו, אנחנו פה, מה שנקרא, נמצאים במשהו שנקרא שפע, תודעת שפע. מירב, מכירה תודעת שפע? מכירה תודעת שפע. יודעים מה זה תודעת שפע עסקית? תודעת שפע עסקית זה אומר שאני תמיד בא באנרגיה טובה, לתת ללקוחות שלי. אני לא רק מחפש לקוחות חדשים, אני מתמקד בלקוחות הקיימים, ולראות בלקוחות הקיימים בעסק שלי, איך אני נותן להם יותר ערך. אם יש לי שיתופי פעולה, אני לא אומר הם ייקחו לי את העבודה, לא. יש עבודה גם להם וגם לי וגם לכולם. אז אני עושה שיתופי פעולה. אני עושה שפע ברשתות. מציג את עצמי. שפע לכל מי שיכול להביא לי ערך. שפע בכל דבר. כי אני יודע שאם אני אתן מכל דבר, מה אני אקבל? אקבל. ומה אנחנו רוצים להיות? אנחנו רוצים להיות כל הזמן בתנועה. אנחנו רוצים להיות בתנועה שאנחנו נותנים ומקבלים. לא מספיק רק לתת, לא צריך גם לקבל. זה לתת ולקבל, זה לתת ולקבל, לתת ולקבל כדי שנהיה תרומה. אם נהיה תרומה לעולם שלנו, בטוח שנקבל גם תמורה. ככה עובד העולם. בסדר? מי שמבין בעולמות, מתחיל להבין בעולמות. אני מתחיל להבין את זה לאחרונה. אז מי שייתן ויהיה בתנועה לקבל, לתת, לקבל, יקבל מהעולם תמורה. זה ה-B&I. ה-B&I זה בעצם לבוא, לתת לכולם, לפרגן מכל הלב, באנרגיה והכל, שבסופו של דבר יהיה טוב למי? כולם. תודה רבה.